אדון עם פפיון, כתבה ריקי זקן. מר גורו, אדון עם פפיון, יוצא מן הבית והוא נראה טוב. לצאת אל הרחוב, מביט למראה, מיישר פפיון, מחייך למראה, והמראה מחייכת לו. יש לו רק מילים טובות להגיד, וזה הכל, אחרת הוא לא יכול. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מתעורר לו כך בשקט, מציץ על העולם, מקשיב לקולות ויודע שהיום יהיה מושלם. וכל מי שעובר מולו יודע, כי רואה בו מחייך, והוא רוצה שתחייך גם אתה, אז לפעמים הוא מתלוצץ. אבל מר גורו לא לץ, לגורו יש רק מילים טובות להגיד, גם לפרח, גם לעץ. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מר גורו, אדון עם פפיון, תמיד בפיו יש לו פזמון, לרגע ראשון ולרגע אחרון. והוא צועד לו ברחוב, זורע טוב מטוב, למר גורו תמיד יש רק מילים טובות להגיד. והוא אומר, זה לא נורא, גם אם קרה מה שהוא רע, גם אם זה רגע קטן של עצב שהחליט לבוא לעת ערב. תשמור בלב ואל תשכח, השמש מחר תזרח. גורו אומר, תשמח, כי אתה יפה, יפה כך, כל כך. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מותק של חיוך, כתבה ריקי זקן. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, אני עומד מול הראי עם החושך מדבר ומשאיר אותי ער. הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, תמיד ממהר, חייב לברוח למקום אחר. לפני שהוא בורח, הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה, רואים מותק של פנים. אפילו נר דקיק מדליק חושך גדול, מביא צללית אחת, אחר כך גם היא הולכת, הצללית אינה נשארת. הצללית באה עם החושך לבקר, ממהרת
למקום אחר. וכשנראה לי שהכל בסדר, אני מרגיש לבד כשהצללית עוזבת את החדר. הצללית לא באה להישאר, הצללית היא אורחת, היא רק באה לבקר. מזמינה אותי לרקוד איתה מול הראי ועוזבת, לא לפני שהיא אומרת: יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, מחר נראה רחוק ובלתי אפשרי, אני עומד מול הראי. ובאה קרן אור להעיר, ובבועה של ילד קטן רוקד ושר כמו זמיר. קרן אור דקיקה ומחייכת, אם תרצה חזק, היא אומרת, שהיא נשארת. היא אומרת: יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, ובורח למקום אחר. יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. אהבה חורפית, כתבה ריקי זקן. יום ראשון קר, בובה יוצאת אל הכיכר, לובשת סוודר, חובשת כובע צמר, וצועדת מהר פנטה אחר. בובה היום תפגוש את הרוח ותתפוס את ידה, היא תסתובב עם הרוח בכיכר, והרוח תקרא לה ילדה. הרוח תנדנד אותה בנדנדה ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. בובה לשמיים מתבוננת, מחליפה עננים בצורות, וציפור אחת עוברת, ובובה חושבת שהיא אמיצה שכזאת. היא עפה לה גבוה בשמיים, לבדה, בין עננים מפלסת דרכה, לא מפריעה לה הרוח החזקה. תקרא בובה לציפור האמיצה, תשאל האם היא רוצה לבוא אל הכיכר, והציפור תספר מדוע יצאה ביום קר. והרוח תנדנד אותן יחד בנדנדה, ותזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית. ואולי הציפור נותרה מאחור, כל חברותיה נסעו מן הקור, ואפו אפו מהר בלי לעצור. אולי ציפור שנותרה מאחור, כדי להגיע אל הכיכר ביום קר, לפגוש את בובה הרוקדת עם הרוח. והרוח תקרא להן חברות, והרוח תזמזם חרישית שיר על אהבה חורפית.
חלום על ים. כתבה ריקי זקן. גל בלשבת תחת הצמרת של עץ התות, על ענפים נשען לו נח, מצמרת חלם על הים. באמצע החלום שמע, סליחה, סליחה, אני חצי מבושל, עולה לי החום, אני מעט מבולבל. גל ראה במו עיניו דק קטן קופץ מול פניו. שלום דג חמוד, האם הלכת לאיבוד? אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. כעת אני ער במקום אחר, מצאתי חבר, תגיד שאתה עוזר. הכל פה חול וחול, למצוא את האוקיינוס אינני יכול. אמר הדג לגל, בבקשה קח אותי לאוקיינוס הכחול אם אתה יכול. בדרך תספר לי על צמרת עץ התות, ואני אספר לך סוד כמוס על האוקיינוס. הוא אף פעם לא נרדם, והשקט שם מושלם. אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. חלמתי על צמרת עץ התות. לא נורא דג חמוד, אמר גל לדג, אתה לא אבוד, האוקיינוס קרוב, ובעוד דקותיים תצלל עמוק בתוך המים. ואני אחזור לשבת תחת צמרת עץ התות. בשפת הים נעים, אהיה שלום דג, כאן אנחנו נפרדים. אמר הדג, להתראות, תודה רבה, היה לי די, אהיה שלום וביי.